מה שכן מעצבן אלו המפקדות שיעני ברצינות בלי הגזמן מגלות לי למותן, ואני אמור להקשיב להוראות של איזה פלצנית שנראית כאילו בעטולה בפרצוף וגובה של הזין שלי שגדולה ממני כולה בחצי שנה אם בכלל. באזרחי אני אפילו לא עירק על אחת כזאת. עכשיו אני אכין מה שתרצו לפוסט הבא, רק תגידו ותקבלו כל דבר. אני אכין, אני מתחננת שתגיבו, אני מתחננת. משום מה יש לי הרגשה שאם באמת למישהו היה אכפת מגלעד שליט, שזה כואב לומר את זה, הוא ממזמן היה הופך להיות ראש ממשלה. לפחות מתמודד להיות ולא מחכה שהסתרים שלנו וראש הממשלה שלנו יעשה משהו. די ברור שהוא לא. ואם הוא יעשה משהו, הוא כנראה קרא את זה. אחד למיליון אם זה יקרה. נהייתי מכורה לדרמה קוריאנית. איך לצאת מזה? סוף סוף עשיתי את הקעקוע שרציתי כל כך הרבה זמן. עלה לי 700 שקל, אבל כל שקל שווה את זה. עדי יור מי אנג'ל, על החזה בצד שמאל, עם לב וזה. השם של אחי. אחי, יש מצב שזה קצת גיי, אבל למי אכפת? מצצתי את המוצץ שלה, ומה אני אגיד לכם? ממש לא התגעגעתי. יאק, טעם דוחה.